אוקיי, בוקר טוב, ערב שבת טוב לכולכם. אוקיי, שלום, אני אזכור קצת את האור מאחורי שנייה. אוקיי. אוקיי. בוקר טוב, נדבר קצת על הפרשה, כמובן נושאים הקשורים לעניין הדיומה, ואחר כך נעבור להגדה, לא כל כך הרבה היום, כי היום אנחנו פחות או יותר התקרבנו לצומת, בין הפסוק השני לפסוק השלישי, ולא צריך להיכנס לפסוק השלישי, זה נשאר את השם לשבוע הבא. נצא היום לדבר על המים בפרשת ויקרא שהביטוי נפש מופיע. כמובן, הפרשה מתחילה עם ביטוי אוניברסלי, אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. וכמובן, חשוב לנו לזכור שאנחנו מתפעלים בעיקר עבור עם ישראל, או מיידי, בצורה מיידית, בצורה אינטנסיבית עבור עם ישראל, ומתפעלים עבור כל העולם, וחשוב מאוד לחבר, כפי שדיברת לפני כמה ימים, בין המסלול האוניברסלי לבין התפילות הכל כך יהודיות ולאומיות. קורבנות נקרבים גם על ידי נוכרים, אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. אבל בהמשך מופיע ביטוי נפש פעמיים. פעם ראשונה שהתורה מתחילה לתאר קורבן מנחה. זאת אומרת, התורה כותבת בויקרא, תחילת פרק ב', ונפש כי תקריב קורבן מנחה לשם, סולת יהיה קורבנו ויצק עליה שמן ונתן עליה לבונה. אז רש"י כבר מביא את המדרש, מה פתאום שאתה עוברת לביטוי נפש, ונפש כי תקריב, לא נאמר נפש בכל קורבנו נדבה. זהו לפני כן אדם, עולה. מי דרכו להתנדב מנחה? אני. אמר הקדוש ברוך הוא, מעלה אני עליו כאילו הקריב נפשה. אני מקריב פחות, אין לו קורבן, אין לו בהמה, אין לו אפילו עוף, מביא קצת סולר, קצת שמן, הוא ירגיש בעצמו שהוא מביא פחות. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא מעניין אותי מה אתה כן מביא, מבחינה חומרית, מבחינה חיצונית, יותר חשוב לי שאתה מקריב את נפשך, וכמובן, האמירה המסתתרת בתוך רש"י שלפעמים כשיש חוסר חומר וחוסר בהמות וחוסר טקס, פחות טקס, אז יש יותר אותנטיות, שאני יותר מקריב את נפשו. כשאדם מביא בהמה ויש טקס ויש זריקה ויש שחיטה ויש בלגן וכולם מסתובבים ואוכל את הבשר, הטקס עומד ומסתיר וחוצץ בפני האותנטיות, כי אתה נקלע לטקס. הקדוש ברוך אומר לי, אני, אל תדאג, תקריב את נפשך, וכמובן, השילה אומר את זה, אני חוזר ומדגיש, שייתכן שאני יותר מקריב את נפשו, מאדם הרגיל שמביא קורבן. אז כל שנה, כל אחד קורא את הרש"י הזה ואת המדרש הזה, וחושב, בסדר, ברוך השם, אני לא חושב שרובנו רואים את עצמנו כעניים. יש אנשים עם יותר, יש אנשים עם פחות, אבל אנחנו מתארים קורבן, מדמיינים קורבן שנביא עם ארץ השם בבית המקדש, אנחנו חושבים על קורבן בהמה. כן, רובנו נקריב קורבנות בהמה עם ארץ השם, יבנה בית המקדש. אבל השנה, דברי רש"י אלו מהדהדים בתוך הנפש שלנו. כי השנה אנחנו כולנו עניים. מבחינת עמידה שלנו מול הקדוש ברוך הוא, כמובן עניים מהרבה מובנים, עניים כי חסר לנו אונים ואין לנו כוח ואין לנו פה להשיב להם לא, שאנחנו לא כך יודעים פתרונות, והבית ימין רעב אין לי מכיר, עבד מנוס ממני אין דורש לנפשי, לא יודעים איך להתקדם. מה שמאוד מאפיין את המשבר הזה, שלא רק שההחלטות לא ידועות לנו, אלא גם השיקולים. אנחנו בחושך, לא יודעים בכלל מה כן מדבק, מה לא מדבק, זה
הנה יודעים את השיקולים, הנה יכולים לקחת החלטות, אבל גם השיקולים לא ברורים לנו. אבל ברור, אני רוצה יותר להדגיש את העניות שלנו מבחינת כניסתנו לעולם של בית המקדש, במיוחד עולם התפילה. במיוחד אנחנו מתפללים לבד בבית, אין לנו מניין, לצערנו לא נוכל לקיים דברים שבקדושה, קשה לנו לא להגיד קדוש, קדוש, קדוש ביחד, קשה לנו לא להתברך על ידי כהנים שקדוש ברוך הוא יברך אותנו באהבה, קשה לנו לא לקרוא בתורה, קשה לנו לא להגיד י' ג' מידות, כל כך חסר לנו. אנחנו עומדים לפני חג הפסח, מה זה להתפלל בבית, בליל הפסח, להגיד הלל ביחידות. מצד שני, בכל שאתה מוריד את הטקס והטקסיות וההליכה לבית הכנסת, אתה מוריד ומוריד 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 ומוריד, אז יש סיכוי, יש הזדמנות לסיכוי, יש הזדמנות להגיע לאיזה מקום מאוד מאוד אותנטי, מאוד מאוד אמיתי, מאוד מאוד כנה. שאתה יושב בחדר, ואין לך חזן לסמוך עליו, ואין לך בית הכנסת, ואין לך ציבור, ואין לך שירה, ויש רק החלטה שלך, אתה רוצה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, בצורה מכוונת ועם פוקוס, או שאתה פוזר לכל מיני מחשבות אחרות ומקומות אחרים. ואני מרגיש כמו אני, שאין לי הרבה הקדוש ברוך הוא, אני לא מביא והולך לבית הכנסת, אבל אני מביא את עצמי. ואני רוצה לדבר איתך ולצעוק ולשיר ולבכות ולדאוג ולהיות איתך. אז מאוד מאוד כדאי להתרכז בתפילות ולקחת הזדמנות ולהגיש את הנפש שלך עולה. כמובן לא רק בתפילה, גם בכל מיני אתגרים אחרים. הסדר שלנו לא יהיה אותו סדר. נשב בסתרים מאוד מצומצמים, מספר מצומצם של אנשים. אני מתאר לעצמי שהאוכל הקלאסי שכל כך אוהבים בפסח, לא כל האוכל יגיע, כמובן אנחנו לא חיים במחנות או בגטו, ברוך השם אף אחד לא ייראה, אבל יהיו כל מיני זמנים שנרגיש שאנחנו לא, אין לנו את היכול להביא את הכל, כל הרגשות וכל הציפיות של פסח. אז מצד אחד צריכים להיות מאוד זהירים, לא לתת להתייחסות הלכתית שלנו להישחק. כאילו, בסדר, אנחנו מתפעלים ביחידות, אז אמת השם, כשמשבר יעבור, בסדר, גם זום זה טוב. אני גם מצאתי שנעים לי להתפעל ביחידות. צריכים להיות מאוד זהירים. כן, אני חושבים עכשיו, אני גם חושב, למשל, לקבל כל מיני קולות ביחס לפסח, כי אם זה שעת הדחק, לא שעת הדחק, זה לא שעת הדחק כי זקוקים לאוכל. יש מספיק אוכל בכל הסופרים. אבל אם אדם יסתובב לחפש את ההשגחה הכי טובה בסופר, זה יבוא על במחיר שהוא צריך להסתובב יותר בסופר, והסתובבות בסופר היום זה מסכן, מסוכן. לא רוצה להישאר שם יותר מדי זמן. מבחינה כספית, אנחנו הולכים לקראת איזה מסלול לא פשוט, אז צריכים לחסוך קצת. מצד שני, אם לגמרי נשתנה את פני הפסח, ונאכל קטניות ונאכל, אז בעצם שנה הבאה, מה יאמרו? השתקעת, כן, כפי שהגמרא אומרת, עשו כך וכך. אז לנסות את האיזון, ולקבל, ולאמץ, את המצב שלנו, ולחפש את ההזדמנויות המיוחדות, כן, כי גם כשאתה מכיר בהלכה, זה חלק מההלכה. כי ההלכה רוצה שנחיה בפיקוח נפש, וההלכה חובקת את החיים, ולא בורחת מהחיים, אז זה לא שאני נוטש את ההלכה, אני רק מוצא ביטוי אחר להלכה. וגם מי שישים איזה זום בסדר, כדי לטפל בקשישים, או באנשים בדיכאון, שלא יכלו לעבור שוב פעם, רבותיי, תזכרו, שפה בארץ זה יום אחד. בסוף הברית זה שלישייה, חמישי, שישי ושבת. חוץ לארץ, ויש אנשים שלשבת שם לבד, לא יהיה קל להם בשלושה ימים. אז תחשבו על אני שמביא פחות, אבל מביא יותר.
דווקא אצלו יש לו כניסה ונגיעה וגישה לנפשו, כי אין טקס מפואר ואין טקס מפותח, וכל שהחומר שהוא מביא זה מאוד בסיסי, זה מאוד מינימליסטי, אז יש יותר מקום להביא את עצמו ולהביע את עצמו ולהגיע לאותנטיות. יש פסוק שחזל מביאים במדרש בתחילת ויקרא, פסוק משיר השיר, עד שהביתי ולחדר עמי, הבית עמי ולחדר הורתי. כמובן לפי הפשט, בשיר השירים, האישה חולמת על כך שהיא תביא את חתן לבית הוריה. אבל חזרנו דורשים, מה זה בית עמי? זה סיני, ומה זה חדר הורתי? זה אול מועד. אז מעניין שדווקא הר סיני ואול מועד מוגדרים כמקום דומסטי, כבית, בית עמי, חדר הורתי. ואנחנו כולנו בבית הורים, בבית עמי, בחדר הורתי, ומנסים להפוך את זה למעין הר סיני ולמעין אול מועד, למקום השכינה, למקום מפגש עם השכינה. וזה גם פותח אפשרויות מעניינות, כן? אחד מהדברים הקשים לדעתי, עולם המודרני, זה ניתוק בין מרכזי עבודת השם לבין הבית, כי בעצם מה זה? הולכים לישיבה ללמוד, הולכים לישיבה להתפלל, הולכים... ומה זה אומר על הבית? אם הבית מהווה מקום מפגש עם השכינה, מקום של עבודת השם, מקום של מסורה, אתם בגיל שמתחילים לחשוב איך תקימו בתים, איזה משפחה אתם רוצים לנהל, איך תכניסו את הקדוש ברוך הוא לבית, והתשובה היא לא להפוך את הבית לבית מדרש, התשובה היא למצוא איזון בבית, בין לימוד ותפילה וחסד, התנהגות ראויה ונימוסים וכבוד אדם. אז אנחנו נשארים הרבה בבית, אתם כבר בגיל שחושבים על הבית, אתם גם כבר בגיל שרואים את ההורים ומסכימים עם כמה דברים שיש בבית וחושבים אחרת על דברים אחרים, הכל כמובן בדרך של כבוד, באהדה והערכה. מצווה של כיפור הבאים לא מחייבת אותנו להסכים עם ההורים. מצווה של כיפור הבאים מחייב אותנו לכבד את ההורים. צורת הדיבור, עזרה, כבוד, אבל... מי שלא מסכים, זה לא חיסרון בכיפור הבאים, זה שיש לכם אישה עצמאית, אתם חושבים, ובטח כל כך הרבה זמן בבית, אז יש סכנה שתהיו ביקורתיים על הורים ועל ניהול, וכמובן ביקורת בריאה עם כבוד, שזאת הדרך שלהם, אני חושב על דרך אחרת אולי, תוך כדי כמובן המון עניבות, שזה מאוד מאוד קל להיות בין 21 ובין 22, לבקר ו... שאתה לא נכנס לתוך המרבולת של גידול משפחה ופרנסת משפחה ולחץ ומיוחד בדבר כאלו, זה מאוד קשה לשבת בצד ולהגיד, תייצר ככה, הייתי עושה ככה, אני... אבל ברור שזה חשוב. אבל עכשיו הייתי, איך אתם הייתם מתמודדים כאב הבית או כמנהל הבית בתקופה כזאת, אמרת השם בתקופות אחרות. זה... אמירה אחת של אני, שיש לו פחות, של חדר הורתי. הפעם השנייה שהביטוי נפש מופיע, זה בפרק ה', סליחה, פרק ד', ודבר השם משה לאמור, ודבר בני ישראל לאמור, נפש כי תחדה בשקדה. פרק ד' פותח את הפרשה של קורבן חטאת. מאוד מעניין שדווקא קורבן חטאת, הקטע הזה, פותח עם ביטוי נפש. היא אומר, מה זה קורבן חטאת? קורבן חטאת זה לא הנפש. קורבן חטאת זה הגוף. הנפש הוא טהור. הנפש הוא דתי, הנפש הוא רוחני. גם חוטא, זה גוף שחוטא, הצרכים הגופניים, החומרניים. התורה תכתוב, איש כי יחטא, גוף זה מילה קצת לא מתאים לקטע, אבל למה התורה מכניסה ביטוי נפש, שבעצם הוא ביטוי יותר רוחני ויותר ופחות חומרני. אז כאן יש את המדרש. המדרש טוען, נבל בני ישראל נפש כי תחטא, תני רבי ישמעאל, משל המלך שהיה לו פרדס, אני כמובן אקצר את המדרש, והוא מפקיד בידי שני שומרים
לשמור את הפרדס. שומר אחד חיגר ושומר אחר סומה. למה הוא בוחר בשומרים כאלו? טוב, ג'ובניקים, כן, שאר השומרים הם בחזית. חיגר וסומה. אוקיי. מלך עוזב, והחיגר והסומה רוצים לגזור את הפירות. הבעיה שחיגר אינה יכול ללכת, והסומה לא יכול לראות. אז יש להם פטנט. הסומה מעלה את החיגר על כתפיו, וביחד הולכים, הסומה הולך, החיגר מורה לו את הדרך, איפה להגיע, איפה יש פירות, וביחד קוצרים וגוזרים את פירות של המלך. המלך חוזר, רואה שמישהו לקח את הפירות, כועס, מאשים, החיגר טוען, אני לא יכול ללכת, הסומה טוען, אני לא יכול לראות, כל אחד חף מפשע. המלך אומר, חיגר, תעלה על כתפיים של הסומה, ביחד אני אעניש אותך, כי אני יודע את התוכנית שלכם, את ההתנהגות שלכם. משל, למה הדבר דומה? תדלבו, הקדוש ברוך הוא דן את כולנו. והנפש אומר, הנה, זה לא אשמתי, אני רוחני, אני נצחי, אני שייך לעולם אחר. אני יש את הגוף. מהרגע שפרחתי ויצאתי מהגוף, אני לא חטאתי, זה הבעיה של הגוף. הגוף השם. הגוף חוזר לקדוש ברוך הוא ואומר, הנה, אני לא השם, זה הנפש. מהרגע שהנפש עזב אותי, אני יושב שם באדמה, דום, לא חוטא. הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא בתחיית המתים, מרכיב את הגוף על הנפש בחזרה, ואומר, אני דן את שניכם ביחד, ואני מעניש את שניכם. יש פה שלוש אמירות, אמירה ספציפית, אמירה כללית יותר, ואמירה הכללית הכללית יותר. בואו נלך ספציפי, נעשה זום אאוט ועוד זום. אמירה ספציפית הוא הפתולוגיה של חטא. יהדות לא מקבלת את הפיצול הנוצרי בין גוף לבין נשמה, ולא מטילה את כל האשמה של חטא דווקא על הגוף. כאילו הנפש שלנו טהור, ורוצה טוב, ולא חוטא, וזה רק הגוף, וכל הפיצול הזה, טוב ורע, הקדוש ברוך הוא, שטן, לכל חטא יש ביטוי ויש בסיס, שורש. אם אדם רוצה לעקור את החטא, חשוב לו להגיע לשורש, לא רק לטפל בסימפטומים, בפלסטר ואקמול. הביטוי בדרך כלל הוא פיזי. משהו גופני, תאווה, בצע כסף, אוכל. אבל בדרך כלל יש שורש מאוד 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 עמוק, פסיכולוגי, בסיסי, ולפעמים הקשר בין השורש לבין הביטוי הוא לא קשר ברור. זאת הסיבה שכל אחד צריך ללמוד את עצמו ולדעת את עצמו ולחפש, כשאני חוטא, כל החטאים שאני חוזר אליהם, מה השורש? למה? איך הגעתי? לא רק מבחינה סביבתי, אלא גם מבחינה פסיכולוגית ופנימית. אדם מרגיש חוסר ביטחון, אדם מרגיש לחץ, אדם מרגיש קנאה, אדם מרגיש כל מיני דברים פסיכולוגיים, כל מיני כוחות וחששות ופחדים פסיכולוגיים יכול לגרום לחטא. וכדי לעקור את החטא צריכים לקחת זה גם בחשבון. זאת אומרת, מבחינת חטא, אסור לנו להסתכל ואסור לנו לבנות פיצול, ולהגיד, הנה, הנפש שלנו טהור זה רק הגוף, כי אז לא נוכל לבדוק את הנפש, ולא נוכל לבדוק את העולם הפנימי הפסיכולוגי הנפשי, ולא נוכל להשתפר ולתקן את עצמנו ולעזוב את החטא. אז זאת האמירה הספציפית של המדרש הזה. הקשר בין גוף לבין נשמה בעולם החטא, בעולם של קורבן חטא. האמירה יותר כללית היא לא רק על הקשר בין גוף לבין נשמה בעולם החטא, אלא הקשר בין גוף לבין נשמה כללי. אמרתי לכם לפני כמה ימים שלפי וילנה גאון, הברכה של אשר יצר, רפא כל בשר ומפליא לעשות, מה זה הדבר המופלא, סליחה. מה זה הדבר המופלא שקדוש ברוך הוא ברא? השילוב בין נשמה לבין גוף. החיבור הזה בין נשמה לבין גוף.
שלמרות שאנחנו בעצם שני אנשים פה, כל אחד יושב בכיסא שלו, במקום שלו, בעצם בתוך המקום יושב גם נפש נצחי וגם גוף ארעי זמני שחולף והולך. אבל התחושה הקלאסית, התחושה היומיומית היא שהם מאוחדים והם בלתי נפרדים, וגוף ונשמה, אנחנו חווים חוויות ביחד. אז שוב פעם, מאוד חשוב בחוויה דתית לא לפצל בין עולם החומרי לבין עולם הרוחני. לפעמים לא כל כך נפוץ בדור שלכם, יותר בדור שלי ובדורות הקודמים, אבל שומעים אנשים שמדברים על גשמיוס ורוחניוס ועולם הגשמי ועולם הרוחני, כמובן מותגים חשובים כדי לזהות, לאתר דברים, להגיר דברים, אבל ככל שההגדרות האלו הופכים להיות חדרים ומידור, ואתה מחלק את החיים לעולם גשמי ועולם רוחני, ככה אנחנו חווים את החיים. אין לכם משל. אני עכשיו בבית, אני אבא. אני בישיבה, אני מורה. אני מקווה שפחות או יותר זה אותו אישיות, אבל ברור לי וגם ברור לכם שאני יוצא מתפקיד אחד ונכנס לתפקיד אחר, ויש איזה מעבר. אז למשל, אני היום לובש שרוולים קצרים, כי אשתי לא ראה אותי, היא שונאת את השרוולים, אבל בעצם לא הייתי מגיע לישיבה בחוצה כזאת, כי זה לא הקודים של רבנים בישיבה. כלומר, אנחנו לא מסתובבים עם כובעים, ו... חוצות לבנות ועניבות, אבל יש איזה קול מה מקובל, מה לא מקובל, זה לא קשוח, אבל פחות או יותר. כן, לפני יומיים, אז עבדתי קצת בבית, עבדתי פעמים, אז לבשתי ג'ינזים שלי, זה ג'ינזים, זה old man ג'ינז, ג'ינזים של בוגרים, אמרתי דגעו, אבל לבשתי את הג'ינז שלי. בסדר, לא הייתי לובש אותם. אז ברור ש... אני נכנס ויוצא לתפקידים, כמובן, אני מקווה שזה לא היפוקריטי, וזה לא מדבר כל בפיצול כל תאומי. אבל בחיים, כשאני הולך לאכול, ואני הולך ללמוד, אני באמת עובר ממקום למקום, מתפקיד לתפקיד, אני יוצא ונכנס, זה צריך להיות חלק. אתה לומד, אתה עושה מצוות, אתה זורם, זה הכל, זה לא תחיד. כמובן, יש הרים ויש... בקעוד, יש, אסור לייצר מה שאני מגדיר אפקט הפנקייק, שהכל זה עבודת השם, והכל זה רוחני, והכל והכל והכל, כפי שלפעמים אני שומע בעולם בקהילה הדתית הלאומית, הכל זה תורה, והכל זה, ואז הכל הופך להיות פנקייק אחד, אין הרים ואין עליות ואין פסגות. יש פסגות ויש מקומות יותר שטוחים ויותר חלקים, אבל צריכים לייצר רצף ביניהם. כל שאנחנו מדגישים גוף מול נשמה, נשמה מול גוף, אז בעצם נוצר איזה פיצול ובייפרקציה, בייפרקיישן, שאתה ממדר ואתה קומפרטמנטליזיישן, שזה טעים טעים, בתא זה אני דתי, בתא זה אני לא דתי. אז זו אמירה יותר כללית של נפש וגוף, נפש כתחתה, לא רק בקשר לחטא ופתולוגיה של חטא, אלא בקשר לחוויית החיים. כמובן, כרגע אנחנו חווים את המגיפה הזאת, את המשבר הזה, אז אנחנו גם חושבים הרבה על הקשר בין הגוף לבין הנשמה, בין עולם היותר רוחני לבין עולם היותר. מצד אחד יש נטייה לברוח לעולם הנפש, ואני לא רואה את הנטייה הזאת כבריחה, כפחדנות. אנחנו בצורה זו או אחרת, כולנו עומדים מול המוות, בטח כל אחד חשב לי עצמו, אם הוא ייכנס לתוך המספרים, מקווה שלא, מקווה שכולנו נהיה בריאים, אבל אם ניקח את הסטטיסטיקה ואת המספרים, אז זה הרבה יותר מתקרב לנו, זה לא איזה... תמיד זה קרוב, תמיד הקדוש ברוך הוא בוחר, ואם שומעים שימותו חס וחלילה, לפי הסטטיסטיקה ימותו שני אנשים כל יום בתאונת דרכים, אז אנחנו בונים לעצמנו נרטיב בריחה, שאנחנו ננהוג בצורה זהירה, וזה לא אותנו, זה מישהו אחר ששיפור שנוהב בשבוע. או שאנחנו נותנים למספרים לגדול ולגדול, וספרים לנו שמותו X ו-X, אז ברור שהנרטיב הזה
פחות משכנע, כן, אנחנו לא יכולים לברוח מהמספרים, כמו שהמספרים כל כך מפעילים. אז חושבים על המוות, ואני לא חושב שזה משהו רע לחשוב על המוות, זה, מוות זה חלק מהחיים, או שאדם חושב על המוות, אז הוא מאגן את החיים, ומייצר פוקוס, וכמובן לא בצורה אובססיבית לחשוב כל הזמן, אבל עכשיו, למה אנחנו בעולם, ומה היה המצב ראינו יוצאים מעולם, והולכים לעולם אחר, ומה אנחנו רוצים להשיג, ומה חשוב לנו. אז חושבים על הנפש, וחושבים על העולם הבא, וחושבים על העולם אחר יותר מתוקן ויותר מושלם. מצד שני, יודעים שבמגיפה הזאת יש קשר בין עולם הנפש ועולם הגוף. אני לא חושב שאף אדם שהוא מאמין בקדוש ברוך הוא סתם יושב שם, הנה יש פה איזה וירוס, והוירוס הוא משבר בריאותי, ואיזה פסלה בסין, ויש מסרים ויש לקחים, ויש איזה שבירה בעולם, רק בעולם, כי כל שהעולם שלנו משפע מעולם הרוחני, אז אי אפשר לקבל משבר ומחדל כל כך יסודי ומבני בעולם שלנו, בלי לחשוב על המשוואה הכללית, ומה קורה בעולמות עליונים, ואיך נוכל אנחנו לתקן, ואיך... דווקא כמו בלילה, אמרתי לכם, ישבתי עם איזה 25 רבנים מכל קצוות תבל, מאוסטרליה, מארצות הברית, מארץ, בורי ישיבה. מישהו עלה את השאלה, איך נחוג את חג הפסח השנה? שוב פעם, להיות אותנטי ועקבי, מצד אחד אנחנו במשבר וקשה לנו, מצד שני זה חג הפסח, אמרתי, שמבחינה רעיונית אני לא רואה סתירה. מבחינה פרקטית, שאלה, כמה לחגוג ואיך לבטא את גם את השמחה וגם את המשבר. מבחינה רעיונית, כולנו מאמינים שבאיזשהו שלב הרופאים נוכל למרץ השם, בעזרת השם, בסייעת השמי, נוכל להתגבר על המשבר הזה, אבל המחיר יהיה גבוה. והשאיפה שלנו להקטין ולצמצם את המחיר, זה רק אם הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, אין לנו, כרגע אין לנו את הכלים, יש לנו את הכלים להתמודד, להשטיח את הדקום, וקצת לפזר את החולים, ואין לנו וקסין, חסר לנו הכלים לטפל בזה, וזה רק בידי הקדוש ברוך הוא. אבל דבר אחד אני כן יודע, ש... חג הפסח מציין מסלול אחר, לא מסלול הטבעי, אלא מסלול ההיסטורי, והקשת ההיסטורי של עם ישראל, וההתקדמות לקראת מצב של גאולה, ובמצב של גאולה, תהיה רפואה לכולה, ככה כתוב ביחזקאל מ"ז. אז אני לא רואה כאן סתירה בין ערב פסח, שאני יושב ליד הטלוויזיה, בוא נגיד 3 PM, רואה את ה... סטטיסטיקות האחרונות, מתפלל וחושב ורואה את המאמצים האנושיים. ואז אני עוצר ובסדר, ניסינו, השתדלנו, בעזרת השם נמשיך, אבל עכשיו אני משקיע בחגיגת בחירת עם ישראל ואת הקשת ההיסטורית הבלתי נמנעת שתביא רפואה לכל העולם. ואז אני חושב ביחזקאל מ"ז על אותו נהר שיוצא מבית המקדש שמרפא את כולם כמובן, אני צריך לבסס לעצמי, ובמיוחד לילדים שלי, איך להביע את זה. כי אצלי זה הכל מיוחד, וזה אותו דבר, אבל מבחינת ביטוי, אני חייב לחפש את הביטוי הנכון. אז יודעים שזה עניין רוחני, ולא רק עניין חומרני. ונקודה שלישית, בקשר לגוף והנפש, זה דווקא, החוויה הזאת יכולה להוביל אותנו להכיר מחדש את נפלאות הגוף שלנו, את מה שהקדוש ברוך הוא ברא בנו, להגיד שיצר עם יתר הכוונה. ואני חושב שלפעמים, שוב פעם, מדברים על צלם אלוקים, חושבים דווקא צלם אלוקים זה הנשמה והמודעות והחלומות והאינטלקט, הכוח אינטלקטואלי. צלם אלוקים זה גם הגוף שלנו. הקדוש ברוך הוא ברא גוף כל כך מתואם וכל כך יעיל וכל כך אפקטיבי. ולפעמים, כשרואים את המחדל ואת הבעיות, אז חוזרים להבין את כמה
גדלות, ומה הקדוש ברוך הוא הכניס בנו ואיזה חוכמה. יש מדרש שקדוש ברוך הוא בית דינו נמנו על כל עבר ועבר, כדי לברוא את האדם. הקדוש ברוך הוא ברא את האור, והאור זה משהו מתאים, כן? אור, שמש, קרני אור, הקדוש ברוך הוא אמר, יהי אור, רק אמר. הקדוש ברוך הוא ברא את הרי חושך, יהי רקיע. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, וייצר, וייפח, ויבנה, ויבן. יש ברוך מאוד טיפל בזה, כמו מנתח, כמובן, זה כל זה, אלגורי. אז נמנה על כל עבר ועבר, הקדוש ברוך הוא הסתכל ובדק ודייק על כל עבר ועבר. לפעמים אנחנו לוקחים את זה כדבר פשוט, במיוחד בעידן שלנו, בעידן שלנו, ב-400 שנים האחרונות, שהייתה התקדמות כל כך דרמטית בעולם הרפואי, לפעמים יש לי תחושה שהשתלטנו יותר מדי על גוף האדם, והמסר של חלק מהמסר אחד שזה יותר מדויק, כי בעצם אני עדיין חושב על זה, אין לי תשובות, אבל בעצם המשבר פה, בדרך כלל כשחושבים על משבר ועל חוסר יכולתנו להגיע לתרופות, זה בגלל שזה משהו שלא נוכל לפצח ולהבין. יש איזה וירוס או חיידק, כמו קולרה, לקח לנו איזה 40 שנה, במאה ה-19, לגלות מה יסוד המחלה. כיוון שגילו, אז בנו והקיבו איזה תגובה ופתרון ותרופה. כאן זה משפע מאוד מעניין, כי זה בעצם אנחנו יודעים מה המחלה, זה סוג של שפעת, וגם יודעים פחות או יותר איך לטפל. אז זה שהקדוש ברוך הוא רחוק מאיתנו ויש לו כוחות מעבר, זה, יש לנו את הכוח. הבעיות כאן זה מספרים. לא שזה כל כך מדבק, כל כך קשה לעשות את הדיאגנוזה, אז המספרים יפעילו אותנו, מספרים וגם הדבקת המטפלים. אז המסר, לנו צריך למסר אחר, לא שזה מעבר ליכולתנו להבין, כי אנחנו מבינים את הווירוס היטב, וגם באיזשהו שלב נפתח איזה חיסון. ברור, בעצם השם נפתח חיסון. והיה פה זה משבר בריטי מאוד מעניין, שאיך שהמסר הוא כל שאנחנו משתלטים וצוברים את הכוחות, את הכלים, בכל זאת המספרים, הכמות, שחלק מגדלות הקדוש ברוך הוא, זה לא רק שדברים שהוא יוצר הם בחוכמה, לפעמים החוכמה מעבר ליכולתנו להבין ולהשיג, אלא הכמות, הרחבות, אנחנו נשמע לרפא את כולם, אנחנו יכולים לרפא את עצמנו, אבל לא את המספרים האלו. וקשה לנו את הדיאגנוזה, זה מחשוב היטב, כי זה לא המשבר הבריאותי כמו מגפה שחורה, כמו הקולרה, שהרגשו שיש פה איזה פרישה ומתקפה של כוחות שאנחנו לא מבינים אותם וצריכים לפנח אותם. זה משהו אחר, זה משהו אחר בתי. אבל שוב לחשוב על גדלות הצלם לוקים שיש בגוף האדם, ואולי הטיפול ההיגייני היותר מדויק, היותר בהקפדה, לגרום לנו להבין את הגוף שלנו יותר טוב, ולהעריך את הגוף שלנו יותר טוב, ולהסתכל על אנשים אחרים בגופות אחרים, לא בצורת החפצה, אלא להכיר את הצלם הלוקים בהם. עכשיו פעם, אני מאוד נרתע מלהגיד אמירות פשטניות, את המסר הזה ניקח, צריכים ללמוד, זה לא ב-DNA שלנו, זה לא מתאים, אבל מצד שני, אני מרגיש יותר נוח לעלות שאלות, לתת כיוון ולא לתת מסקנות, כי קודם כל זה סביקטיבי, כל אחד מאבד את זה בצורה אחרת, וגם כן זה מאוד פשטני ושופטני, אתה יודע את הכל. בכל זאת, להכניס את עצמנו בתוך עולם הרוחני, לא לחוות את המגיפה הזאת רק דרך החדשות, רק דרך המספרים, רק דרך אתרי אינטרנט, אבל להמשיך בעבודת השם ולגלות את עצמנו ואת הקשר לקדוש ברוך הוא. אז זה דברים שני קטעים על פרשת ויקרא, נפש אצל אני, בנפש אצל אדם החוטא. בואו נעבור מעבר אחד, נעבור קצר כי הזמן עוזר כדי לתת לכם השראה. היום אני מופקד על החלות, על השניצל, על העוגה שנוסף, וכמובן
אני מקבל את השירותים, אני מנקה את כל השירותים בבית, וזה התפקיד שלי. אז כל מי שמקבל תפקידים מהורים, אז בסדר, שניצל, חלה, עוגה, משהו אחר, לא זוכר. אוקיי, הגענו לסוף הפסוק השני, יש חלק האחרון, והתנו אלינו עבודה קשה שוב פעם, ויראה אותנו מצוין חלק ראשון, ויענונו, ויתנו אלינו עבודה קשה, ופחות או יותר עבודה קשה מובנת, אין כאן צורך לתת איזה קוד, ולגלות איזה מסר חדש, מה זה, ויתנו אלינו עבודה קשה, עבודה קשה, עבודה קשה, וגם הפסוק שהתורה מביאה, שההגדה מביאה, כפסוק משלים, כפסוק מרחיב, לא מוסיף הרבה. מה זה עבודה קשה? ויבידו מצרים מספיני ישראל בפרח. דיברנו כבר על הפרח, דיברנו על הפרח, והגמרא בסוטה. אני רק אוסיף שלוש נקודות לפי חז"ל, לפי המפורשים. יש הבנה מעניינת של פרח, שלא דיברנו עליו, פרח זה עבודה מפרכת, עבודה קשה, וזה גם כן פרח, ששכנו אותם בקלות להיכנס לעבודה, ואחר כך החליפו את השיעבוד. אבל יש בהגדה הקדמונית פרח מלשון פרוכת. זה הרע מעניינת. בפרח, למה כתוב בפרח? צריך לכתוב עבודה קשה. וגם כן, למה הגדה מביאה את הפסוק הזה בפרח? הגדה צריכה להביא וימרו את חיים עבודה קשה בחומר ולבנים. את הפסוק היותר מוכר, מדבר על הפרטים בחומר ולבנים. אז את ההגדה רוצה דווקא להתייחס לפרח. מה זה פרוכת? הפרדה בין אנשים לנשים. שעבדים לא יוכלו לנהל חיים משפחתיים. רואים את זה ושומעים את זה גם כן לפי חז"ל באותו סיפור של המצרי שמשה הרג. בעצם המצרי הזה אנס את הבת יהודית, והבעל חזר, וזאת הסיבה שהוא התחיל להרביץ לבעל, ומשה הציל את הבעל, וגם כן כמובן קצת בשיח בין מרים לבין עמרם, כשעמרם רצה לגרש את יוכבד, כי לא ראה שום מטרה להביא ילדים לעולם, ומרים דאג ש... אז בעצם, בוא אני אגיד את זה ככה. ברגע שיש לנו משפחה ושלום בית, ואהבה בתוך הבית, זה מהווה חוסן מאוד מאוד בסיסי, שנותן לנו כוחות חיוניים ויכולת לסבול הרבה. וכשאין את הבית הזה, ומפרידים בין איש ואישה, וכל מיני הבית מתפרק, וכמובן עבדים לא מנהלים בית, זה נכון הרבה יותר חשופים לבעיות פסיכולוגיות, חברתיות, נפשיות. אני אתן לכם הרבה פעמים שזה סוד ההצלחה של החרדים. כן. נזכיר את החרדים, וזה קשה לנו כל המראות האלו. של החתונות, הריקודים, ואני שוב פעם, אני לא מרכך, אני לא משקר, זה לא, לא תמונות יפות. בוא נגיד כך, אני חושב שהתמונות האלה מגלות את הבעיות בחברה, צריך להיות מאוזן. יש קצת, הייתי אומר, קצת להצדיק, שפחות אנחנו מאוד, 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 לצערי יותר מדי, מחוברים לתקשורת ולאינטרנט, וכמה ביום אתם בודקים ויינט, וכמה ביום אתם... אני חושב שזה טוב, לא טוב, אלא זה חשוב, כן? גיליתי אתר ביוטיוב, פשוט נותן גרף של כל המתים בעולם, וכל המוזיקה ברקע, זה פשוט מספרים. ואני דווקא מרגיש שזה חשוב, אני מסתכל על זה, ואני רואה את המדינות השונות, והמוזיקה מאוד מרגיעה, אני אשלח לכם לינק, בטח גיליתם, זה קורונה וירוס טראקר. ואני חושב שזה חשוב, זה חשוב לדבר, וזה חשוב להשתקף, אבל לא לברוח, יש אנשים מתים, ואתה סתם עושה את שלך. אני מרגיש שאני לפעמים היום, אבל לפעמים אני מרגיש שאני רוצה להתנתק מהתקשורת, ואני רוצה לחשוב על דברים אחרים, ולפני יומיים, כי בדרך כלל אנחנו יושבים ליד הטלוויזיה, ואוכלים מהלכה, אמרתי, היום אנחנו סוגרים טלוויזיה, ויושבים מסביב לשולחן, ומדברים בלי טלוויזיה. לא יודע מה התשובה שוב פעם אני... אין לי תשובות, יש לי רק את זה, אני משתף אתכם עם המאבקים, עם האתגרים. העולם החרדי פשוט לא מחובר. ברור שיודעים, אבל כולנו יודעים שזה לקח לנו כמה ימים רציניים להפנים מה קורה
באיכשהו לשנות את אורח חיינו, כי מישהו מסביר לך סכנה שהיא לא קיימת עכשיו, זה לא טרור שנמצא בחוץ, זה, אתה יכול להגיד שזה לא יפגע בי, זה יפגע בזקנים, זה לקח לכולנו, בוא נגיד, שבועיים להפנים ולהגיב. ואין להם את השבועיים האלו, מבחינת כמות החשיפה לתקשורת, הם אולי רואים טלוויזיה פה ושם ובעיתון, אבל שפה אני חס וחלילה לא מצדיק, ואני גם כן לא סתם מתעלם. זה מדובר פה בגישות מאוד בעיותיות, שזה אנחנו מולנו, וזה החוקים של הממשלה. שוב פעם, אני חושב שהניהול שלנו ושל ישיבתנו במיוחד, ושל הרבנים, ושל יהיה מאוד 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 קשה לי, לא להיות איתכם לפורים, ולא להגיע למגילת אסתר, מאוד קשה. אמרתי לעצמי, כל הזמן אני צריך להיות, שוב פעם, זה היה עולם אחר, לפני שבועיים, כן, דאגנו שמי שחזר מארצות הברית לא יהיה מאשר, אנחנו כולנו היום במצב אחר, אבל בשלב הזה, את כמה שהנחיות חשובות, את כמה שצריכים לשמור ולדאוג, זה ברור לנו עכשיו, אבל אמרתי לעצמי שכדאי לי, כדאי לי לא להיות, ורק לתת איזה מסר, או אם יש דוגמה אישית, אבל הסוד הצלחה שלהם זה המשפחה ושלום משפחה ושלום בית ויש פחות אגו ופחות כסף ופחות בדיפת כסף למרות שדרך כלל צורת השידוכים שלהם נראית לנו קצת מוזרה אבל זה מסלול אחר וגישה אחרת ועבודה קשה לפי הגישה הזאת זה כאין קשר אוהב ותומך ומרגיע בין בעל ואישה, אז זה מתחלחל בכל הבית, והבית נרס, המשפחה נרסת, ונצרה תחרויות ומתחים, זה ערך שכדאי להתמסר. זאת אומרת, שתתחתנו, תזכרו, שלהגיע לשלום בית זה לא קל, ברור, כמו שאתה מתמסר ומוותר על דברים כדי להגיע, אתה משיג ערך אחר, שמבחינה משפחתית, מבחינה חווייתית כל כך חשובה. גם כתוב בפסוק ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. אז כמה ראשונים, רבינו בחיי טוען, מה זה ויעבידו מצרים? מי חסר פה? פרעה, כן? מי חסר מכל הפסוק? פרעה. וירד מצרים ויגר שם, ויראה אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה כבקשה, מה כתוב בפסוק בפרשת שמונה ויהיו מצרים, אז זה מצרים צריך להיות פרעה. אז רבי נבחיה וגם אחרים מספרים שבעצם זה לא רק שפרעה שאיבד אותנו, זה שיבוד מוסדי, ושיבוד מוסדי מרוסן, כי המוסד מעוניין להנציח ולהמשיך את השיבוד, אז הם צריכים גם להכיל את העבדים, וגם לא להביא אותם יותר מדי, וגם לא להרוג אותם, כי הם צריכים לנהל חברה מסודרת, הם צריכים להרוג, לכל עולם, שהם לא רוצחים, יש רסנים במידה מסוים. אבל פרעה הפקיר את היהודים גם למצוי הפשוט. וברגע שאתה מפקיר, שאתה מופקר, לא רק לחיילים ומוסד וממשלה ורודן, אז all hell breaks loose, אז הכל פתוח, ואין רסנים ואין מגבלות. וזה הזכיר לי את כמובן ש בתקופת הגלות של עם ישראל, חיווינו שני סוגי עינוי. חיווינו את העינוי המוסדי, מסע הצלב, אינקוויזיציה, הנאצים עם מחשבם, אבל לצערנו יודעים שלפעמים הפוגרומים של האנשים השיכורים, המופקרים, הסתובבו, לכו הרבה יותר, הרבה יותר קשה, הרבה יותר אכזרי מהאנטישמית הממסדית, המוסדית, כי שוב פעם, יש רסנים פנימיים, כי זה ארגון של אנשים, וזה ממשלה, צריכים אוכל, וצריכים, השיקולים הם הרבה יותר שקולים ושפויים וכלליים, אדם שיקור, הוא פשוט הרג אותך, הוא פשוט משתלב. כמובן, גם כן בשואה, חיווינו את זה מהנאצים, אבל הנאצים הפקיעו אותנו בידי היוקרנים, בידי האנשים, יש פסוק באיכה, הביאו בני אשפתו, מי שזכר את הביטוי בני אשפתו, לא זכר את הפסוק, הביאו, נכתוב אשפתו. סליחה.
אני לא מצליח למצוא כרגע, אני רוצה שהם נגיע לכך במשך, אני אכתב את הפסוק. אבל בני השפטו זה ביטוי בעיכה שמתייחס לאנשים, השפעה, אנשים זבל, אנשים תת אנשים. אני כל הזמן חושב על יהודים במחנות השמדה, לא רק ספגו את זה. הביא בכליותיי בני השפטו. הביא במה? בכליותיי. ביתו? כליותיי. לא שומע, תכתוב. הביא בכליותיי, בכליות שלי. בכליותיי, כן, תודה, תודה. אני אתן לעצמי את הרבנים החשובים, את בעלי הבית החשובים, נכנסים למחנות, אז או שאתה תחת ידם של השוטרים, של החיילים, יש סדר, לפחות יש סדר, יש אכזריות, אבל יש... אחר כך אתה מופקד ביד איזה שוטר או שומר או שין גימול, יוקרני, שזה מה שהוא רוצה, ואין לו שום מענה, ואין אף אחד שמפקח עליו. אז לפי רבינו בחי, כשהתורה כותבת, והעבידו מצרים לשון רבים. דרך כלל מצרים זה המצרים, פרעה מנהל אותם. אבל כאן והעבידו מצרים אס בני ישראל. בפרח הכוונה היא כל מצרי הפשוט עשה את הפרוגרם שלו. החלק האחרון שרציתי להעלות זה הפרח. כמובן אצלנו פרח זה עבודה מפרחת, פרח, ו... אבל יש מדרש, ומדרש לא פרובוקטיבי, אבל אני מקווה שהוא יגרום לנו לחשוב קצת על דמוקרטיה וקורונה וירוס. מה זה דמוקרטיה? איזה חירות וחופשיות נתן לנו דמוקרטיה? ועם המסר של הקורונה וירוס זה לחשוב קצת יותר מה זה חירות ומה זה, הנה, אנחנו לא חופשיים עכשיו. אומר המדרש, משמול בר נחמן אמר ביונסן מלמד שהיו מחליפים מלאכת אנשים לנשים. מלאכת נשים לאנשים. מה זה עבודת פרח? שהכריחו את האנשים לעבוד כנשים. ואת הנשים לבצע עבודת אנשים. ערערו את הזהות הכי יסודית שיש לאדם. אפשר לקחת את הכל מאדם, אבל הוא ירגיש בכל זאת, יש לי זהות יסודית, בסיסית, מי אני ומה אני, ואין לי עבודה עכשיו. כן, כל הצוות יצאו לחלט, ואין לי חיים, ואין... אני, כמובן, זה אולי גורם לי להדגיש יותר את הזהות הפנימית שלי, האישית, הבסיסית, הגרעינית. אבל כמו שאתה הופך איש לאישה, ואישה לאיש, ואתה מערער את מי, אתה קם בבוקר, מי אני? אני חייב לבוש בגד אישה, ואני... אז כמובן זה גרם לי לחשוב קצת על ה... עולם המודרני, שהכל זה חופשי, וכל אחד בוחר לי עצמו זהות מינית, וכל אחד בוחר לי עצמו. שפעם אני לא אתייחס את זה בקצרה, זה לא עניין של שנייה, אני סתם נתן לכם חום ולחשוב, אבל כן, כמובן. לא להתייחס לזה בצורה פשטנית, ברור לא בצורה שפטנית, אבל לחשוב כללי על העולם החופשי, שדמוקרטיה הניקה לנו, והכל חופשי, ובוחרים את הכל, וצריכים לבחור את הכל. ועכשיו, היקף הבחירות שלנו מאוד הצטמצם. עכשיו אנחנו לא כל כך בוחרים. בוחרים בבית, ופחות או יותר החיים שלנו מוכתבים, מה לעשות, כדי לשחות, כדי לחיות, כדי לשמור על עצמנו. אין לי מסקנות, זה סתם לפעמים יותר טוב, אולי זה המסר הכי חשוב. לפעמים אולי יותר טוב. נתחיל לחשוב, ולא להגיש כל זה, צריך להגיע למסקנה ולתשובה סופית. מי שמרגיש לחץ וציפייה מעצמו כל הזמן להגיע לאמירות הכי, הכי חדות, הכי, הכי חכמות, אז ילך לא לעמוד פשוט. מי שנותן לעצמו לחשוב ולגיד, אני לא יודע, לחשוב, אני אמשיך לחשוב, ולא אני אגיע, זה המרשם. ולהגיע לאותנטיות ולמורכבות ולכבוד הבריאות, אז לחשוב, לחשוב, נתן לכם את המדרש, אני צריך לתת לכם את התשובה. והמדרש הזה אומר לנו ש... ברור שהמדרש נוגע לכולנו, ויודעים איך לחבר בין המדרש לבין החיים, וכל אחד יחשוב, וחזל היו חכמים, ודיברו על דברים נצחיים ובין דורתיים, ובאמת השם. אוקיי, חבר'ה, שבת שלום לכולכם. בואו נגיד שבת שלום לכולנו, כולם.
שבת שלום, הרב. שבת שלום לכולם. שבת שלום. שבת שלום, שבת שלום, איתן, יאיר. שבת שלום. יאיר, מי נפטר? מה זה? זה קרוב משפחה שנפטר? של אביעד. מה של אביעד? אביעד לא נמצא כאן. אוקיי, טוב. טוב, טוב. שבת שלום, שבת שלום. שלום, תודה רבה. שבת שלום.